תודה רבה, תודה. ביום רביעי הקרוב בערוץ יס דוקו במסגרת ספיישל דוקו שף, דוקו שף, יוקן הסרט האמת המטרידה על הסוכר. הסרט הזה מסביר לנו שיצרני הסוכר הבינלאומיים נקטו את אותן אסטרטגיות שנקטו יצרני הסיגריות. כלומר, הם ניסו לשכך, להצניע, להעלים, אפילו לשחד מדענים שהתמחו בעמדתם, ואומר, הניקוטין לא נורא כל כך ואפילו טוב לבריאות, וכך גם הסוכר. אז בואו נראה קטע אחד שבסרט הזה שמשווה בין שתי המערכות הללו. What's very clear about the purpose of the research that the sugar industry funded was to protect sales of sugar. You can't get the answers that would be harmful to the sugar industry if you don't ask the right questions. So they actually wanted to control the research questions. Where we are in the sugar debate is about where the tobacco debate was in about 1960. And, you know, you can look at classic cigarette ads where they're saying, you know, more doctors smoke Camels or they're good for your T-zone, your throat. And so with the tobacco documents and the sugar documents that the chief found to show is that they're all using the same playbook. פרופסור נעמי וינטרוב, מנהלת היחידה לאנדוקרינולוגיה וסוכרת ילדים בבית החולים לילדים דנה דואק, שלום לך, תודה. שלום. את היית ערה למניפולציה הזאת שעושים לנו במשך השנים? לא, אבל הייתי ערה לעלייה העצומה בצריכת הסוכר במשך השנים, ושהיא מקבילה לעלייה העצומה באפידמיית ההשמנה של ילדים ומתבגרים, מבוגרים גם, אבל גם מתבגרים. אם אנחנו לפני 20 שנה לא ידענו מה זה סוכרת מסוג 2, ילדים ומתבגרים ידענו רק מסוג אחד שלא שייכת לאכילת סוכר, הרי שהיום אנחנו רואים אחוז הולך ועולה של סוכרת מסוג 2, וזה מקביל לעלייה בצריכת הסוכר מתחילת המאה הקודמת של 2 קילוגרם לשנה לקרוב ל-40 קילוגרם לשנה עכשיו על ידי ילדים, מתבגרים ומבוגרים בעולם המערבי. אנחנו צרכני סוכר גדולים יחסית? גדולים מאוד, גדולים מאוד. הישראלים הכוונה? הישראלים קצת פחות לדעתי מאמריקאים, אנחנו לדעתי קצת פחות מכורים לקוקה קולה, שהיא כמויות סוכר עצומות, או למיצי הפירות, אנחנו הרבה יותר מורגלים בשתיית מים, שזה הרבה יותר בריא, אבל אנחנו אוכלים המון ממתקים, אנחנו אוכלים קורנפלקס מתוק ושוקו מתוק, וסוכריות גומי. הבעיה היא הרי, יש מודעות לזה שסוכר הוא רעל בהרבה בחינות. נכון. ויחד עם זה, כשאתה מבקש לקבל הבחנה מה מותר לך לאכול, כמה פירות, כמה ירקות, כמה עוגות, כמה עוגיות, אתה מקבל תשובות שונות. בלי קשר ליצרני הסוכר עצמם. מהמומחים אתה מקבל תשובות שונות. אז קודם כל צריך גם לראות את המומחים ושלא יהיה קונפליקט אוף אינטרס. ואחד הדברים המעולים בסרט הזה שהם מראים תזונאי פרופסור מהרווארד, שחברות הסוכר תרמו לו מיליארדים לקרנות המחקר שלו, ואז הוא אמר את מה שהם רצו, אז צריך תמיד לדעת. אבל דיאטנית טובה, כן, זה הסרט, אבל דיאטנית טובה שלא מקבלת שום, תגיד לך בפירוש, לא יותר משלושה פירות היום, לא יותר מ5% מהכלכלה שלך סוכרים זמינים, וסוכר זמין זה גם פירות. עכשיו צריך לדעת, אם אתה שותה כוס מיץ תפוזים, יש לך פה 5 תפוזים. אם אתה אוכל תפוז, אתה אוכל תפוז אחד. אם אתה שותה בקבוק מיץ תפוחים, יש לך פה 10 תפוחים. זה 10 כפיות סוכר, זה פי 5 או פי 10 ממה שאתה שם בכוס קפה שלך. כלומר, כן, לא לשתות משקאות ממותקים כי הם עתירי סוכר, ולאכול את הסוכר שאנחנו כן מרשים לעצמו בתוך מנה מורכבת, כדור גלידה, יש בו גם סינן וגם חלבונים. מה שאתם אומרים, כן, מה שאתם סוכר. אומרים זה... כן. אמרת גלידה? כן, כדור גלידה, בכיף, כי יש בזה כדור גם... כדור למה? לכדור ליום. שלוש שנים, פעם לא, בשלוש ליום. שנים. לא, ליום. פעם בשלוש שנים גם כדור גלידה, בסדר. כדור ליום, וזה כן. היה הממתק. כן. זה די מנחם. עכשיו, כן. לא, עכשיו... מה שאתם אומרים בעצם... אל תשתו מיץ, כי זה הרבה תפוזים, ואל תשתו... כי זה הרבה סוכר, ואין סיבים, ואין סיבים. אבל אל תשתו את כל הדברים האלה.
עכשיו, מה שמותר לך באמת, זה שלושה פירות ביום, אבל חלילה אל תהנה מזה. לא, תהנה מכל רגע, 10 דובדבנים, כל דובדבן זה כיף. 12 ענבים. ענב וחצי, תוכל ענב. 12 ענבים. 12 ענבים. 12 ענבים. וואו. העניין הוא לאכול לאט. זה השתוללות. נכון? זה השתוללות. ללמוד להשתולל על קצת, וללמוד כמויות נכונות. תודה רבה. תודה. תודה רבה. רגע, משפט אחד. אם הילד שלך... או הילדה שלך, יותר צמאים, עושים יותר פיפי, מרטיבים פתאום את המיטה, אל תגידו, אבא במילואים נולד אח קטן, תלכו לרופא, תבדקו סוכר, ותאבחנו סוכרת מוקדם. כל מה שאמרת עכשיו קורה לי גם. אז אתה תלך לבדוק. קראו לכם את הרוסים, שעכשיו בסופיום של הרמדאן אוכלים מתוקים ככה. ככה. טוב, הערב. בוטי, תשמע, אתה חזרת מאיזה עוד טיול אחד בסוואנה. כן, באפריקה, כן, בסוואנה. אני מבין שכל ה... סיפורים מהסוואנה.